שבוע הזה פרשת כי תצא. פרשה הזאת, פרשה מיוחדת מאוד, היא הפרשה שזכתה לקחה מקום ראשון בתורה, במצוות התורה. אין לך פרשה משופעת בכל כך הרבה מצוות עשה ולא תעשה דאורייתא, כמובן, שבכל התורה כולה, בכל החומש, כמו הפרשה הזאת. 77 מצוות בסך הכל. חלקם בן אדם למקום, חלקם בן אדם לחברו, חלקם מצוות עשה, חלקם לא תעשה, חלקם בזמן שבית מקדש קיים, חלקם שאין בית המקדש קיים, בכל זמן, חלקם לזכרים בלבד, חלקם לנשים ולזכרים. זה פרשה מלאה מצוות. החכמים היו מגיעים לפרשה הזאת, היו שמחים, כי תמיד יש מה לדרוש עליה. מה שאתה לא תמצא, תתפוס איזה מצווה אחת, יש הרבה. לא פרשה שהיא יבשה, אין הרבה מצוות. פרשה קדושה ביותר. כי תצא למלחמה על אויביך, ונתנו אדוני אלוהיך בידך, ושבית שביו. שואל רבנו יוסף חיים עליו השלום, מה זה בידיך? ונתנו השם אלוהיך, מה? והקדוש ברוך הוא ילחם לכם, ואתם תחרישון, לא ככה? הוא נלחם לנו מלחמות, ואנחנו יושבים בשקט, כמו שעשה, אמר, אני אשב בשקט, וגם מחזקיהו המלך, והיא בבוקר ואיני כולם פגרים מתים, הלך לישון, זימר להקדוש ברוך הוא, ובא הקדוש ברוך הוא, הביא את המלאך שלו, פתח להם את האוזניים, שמעו שירת המלאכים, כולם מתו. אז יש לפעמים מציאות שהקדוש ברוך הוא נלחם, אנחנו לא נלחמים, כמו בחנוכה. עשינו השתדלות קטנה, אבל כולם מעטים נגד הרבים, והצלחנו וניצחנו. אז מה זה בידיך? שואל רבנו יוסף חיים. מתרץ תירוץ נפלא בן איש חי. אומר שהטעם שאסר יהושע לישראל את השלל במלחמה עם יריחו, עכשיו הלכו ליריחו, לקזינו, שם איפה שפתחו את הקזינו, מחשמם שם, כמה אנשים איבדו את הפנסיה שלהם הלכו. אני זוכר היה פה אוטובוסים חינם, רק תבואו לקזינו, אוטובוסים חינם. אנשים שם בסוף התברר שהרמאות על הרולטה הרוסית שמו שם מלמטה, מגנטים, שקר, הכל שקר, כדי שאנשים הפסידו שם את הגרביים שלהם, הפסידו מהקזינו, ועשו שם קזינו, הפסידו את הכל, יריחו. ארור מי שיבנה עיר שקוראים אותה יריחו, וארור מי שיבנה את יריחו ויקרא לה בשם אחר. בכל מקרה, כל כך ארורה, עד שחזל אומרים שמה יריחו, שהיו עובדים שם את הירח, עיר של עבודה זרה, עיר התמרים, עיר ארורה. והגמרא אומרת שיהושע היה צריך לכבוש את העיר הזאת, כיוון שהיא הייתה קליפה קשה ביותר, אז היה צריך לכבוש אותה. מה עשה? סיבבו אותה בסיבובים, תקעו בשופרות, החומה נפלה לבד. חומנה נפלה לבד, הביאו שופרות, שבע סיבובים, ייחודים, כוונות, אל תחשבו שהוא לא היה מקובל. הוא למד מאבי כל הנביאים משה רבנו. רוח השם בו, חזקהו, אמצהו, אומר לו הקדוש ברוך הוא. משה שם את הידיים שלו על יהושע. בוא נע, זה אחד שהיה במעמד הר סיני. זה היה במצרים. הוא היחיד, הוא וכלב, היחידים שעברו את כל המדבר, את כל מצרים, ראו את מצרים, נכנסו לתוך הארץ. זה היה מה שמשה רבנו לא זכה אם זכו שתי אלה. גם כלב, גם יהושע. נכנסו לארץ ישראל, עשה ייחודים וכוונות, אמר להם תסובבו את החומה ימינה, עכשיו בואו נחזור שמאלה, ועוד הפעם עשו שבע פעמים, טרח, אח, נפלה החומה. יהושע אמר להם, אוי ואבוי מי שיהנה מהשלל של, של יריחו. כל העיר הזאת צריך לשרוף אותה כמו עיר הנידחת, ולא לגעת בשלל שלה בכלל. שואל לבן איש חי, ולמה? משום הגמרא במסכת תענית אומרת, אין נהנים ממעשה ניסים. זה בא בנס, הניצחון היה בנס. לכן אם ניצחון בא בנס, אסור לך ליהנות מהשלל. אז היה שם זהב, אתה יודע איזה ניסיון זה? אתה בא, כולם מתים, כולם ברחו, נכנס לבית, כולם מתים, שלא הצטרכו את הכסף הזה יותר. אתה רואה קופסה מלאה יהלומים, אתה רואה חפיסת דולרים, אתה רואה יורו, אסור לך לדעת בכלום. ולא ידבק בך מאומה מן החרם למען ישוב אדוני מחרון אפו. לא לגעת בכלום, זה ניסיון קשה ביותר. מי רואה? בוא תכניס פה קצת יהלומים, תכניס פה קצת תכשיטים, תכניס פה קצת ככה, מה יש בזה? בשביל נעשר גם, גם נעשר, נעשה מצוות. איך אמר לו שאול לשמואל? ומה כל הדוצון הזה אשר אנוכי שומע? מיד אמר לו שאול, כבשים? להקריב להשם אלוקיך.
כועס עליו שמואל, מה להקריב? החפץ השם בעולות, אמר לך לכרות את כל העמלק, זכר העמלק מתחת השמיים, אתה השארת את העולות להביא להשם אלוקיך? מה חסר לה, הקדוש ברוך הוא כבשים? אתה הולך גונב כדי ללכת לעשר? מי צריך את המעשרות שלך? מי צריך את הכסף שלך בכלל? למה חסר לה, הקדוש ברוך הוא זהב וכסף להעשיר אותנו בדרך היתר? אתה הולך מתעשר בדרך איסור? אסור לגעת בכל מה שקשור בעיר הזאת. ולכן זה היה ניסיון כבד מאוד, ניסיון קשה מאוד לכל בעיה המלחמה, והם היו צדיקים, ממגימל במסכת סוטה. הגמרא אומרת שמה, מי שב ממערוכי המלחמה? הגמרא אומרת, אפילו סך בין תפילין של יד לתפילין של ראש, הוא נקרא עבריין, וכדאי לו לא לצאת למלחמה, כי אם יצא העבירות שלו יאכלו אותו, והוא ימות במלחמה. מה זה סך? יש מי שפירש, השיח דעתו. לא סך דיבר. למה, מה, אנחנו מדברים בין תפילין של יד ותפילין של ראש? סך השיח דעתו, חשב על משהו אחר לפני ששם את התפילין, זה כבר פושע, אל תצא למלחמה. עדיף שלא תצא למלחמה. צדיקים היו. בניסיון של כסף מי יכול לעמוד בו? דף יהודה א' עמוד ב' מסכת חגיגה, גזל בעריות נפשו של אדם, איך המדתן הוא מתאווה להן. אם יש אדם שמתאווה למשהו יותר זה גזל. יותר מהכל, ופה זה לא גזל. מתו כולם, בגרים מתים, הלכו, נכנסו ליריחו, כולם מתו, הרגו את כולם. אתה רואה זהב, אתה רואה כסף, אתה רואה טלפון חדש. קורקינט חשמלית. כמו של משה. משה, יש לך קורקינט חשמלי? אין לך, אני אקנה לך איזה אחד. מה יש בזה? נעשה מקבית. אתה רוצה, נעשה לך מקבית קורקינט? למה לא? אין בעיות חנייה, אין בעיות, הכל טיק טק. זה סכנה. סכנת נפשות. בכל מקרה, מה שאתה רואה מכאן, סוף סוף זה ניסיון כבד, זה לא דבר של מה בכך. והיו צדיקים, אף אחד לא נגע בכסף. אומר רבנו יוסף חיים עליו השלום, ולמה אף אחד לא נגע בכסף? כיוון שזה היה ממעשה ניסים. אבל הקדוש ברוך הוא בתחילת פרשת כי תצא, אצלנו בפרשה, מבטיח לנו, ונתנו אדוני אלוהיך בידיך, לא מעשה ניסים, כדי שתהנה מהשלל. כי אם לא היה מעשה ניסים בהריגה, הגם שהשם אלוקיך מתהלך בקרב מחניך ולא ייראה בך ערווה דבר ושם מאחריך, הנה הפרשה שלנו גם כן, הגם שמי ניצח גם במלחמה עם חרבות, מי מנצח אם לא הוא? אם לא שכינה איתנו רחת עלינו, אנחנו יכולים בכלל, אנחנו מכירים את עצמנו מלומדי מחרב איש חרבו על יריחו? זה הוא עושה את הכל, גם במלחמה ידנית הוא עושה את הכל, אבל זה לא היה נס מעל הטבע. וכשיש מלחמה רגילה שהיא לא נס מעל הטבע, כל השלל הולך לבעיה המלחמה. ולכן אומר, כי תצא למלחמה על אויביך, ונתנו אדוני אלוהיך בידיך, ושבית השוויון. בגלל שזה היה בידיך, יכולת לזכות לשבית השוויון. אתה זוכה לשבי, אבל אם זה היה בנס, היה פתאום כולם קמים בבוקר וכולם בגרים מתים. בא חזקיהו המלך, ירד למטה לארמון שלו, רואה את כל הצבא של סנחרי, ואיזה צבא, מה זה, היו יהודים מושקו, היו יהודים שמה. היה להם כל מיני טקטיקות מלחמתיות, מי היה יכול עליהם בכלל? אבל כשמתו, ירד למטה, היה להם חרבות, היה להם עתים, היה להם כל מיני כזה, עיגול כזה, שולח את זה, עורק את האנשים וחוזר אליך בחזרה העיגול הזה. יש לך כזה בחנות, משה? נינג'ה. כדאי מאוד שתיסע לאבו דאבי, תפצה שמה ות... כן, כן, הוא. יפה, שאלה יפה מאוד שאלת, זה גדול הדור צריך לענות לך על השאלה הזאת. לא, זו שאלה טובה, זה באמת. יש איזה מלון באבו דאבי, קשר למאדרין? אז יאללה, תעשה לנו טיסה. לקטר, אבל בואו נלך שמה, נראה מה עשו שמה. One way ticket, כן. One way ticket. לא, אבל עשו שלום. אז זהו. שלום, שלום לרחוק ולקרוב. שם מצווה גם, מצווה גם, מצווה. כן, אין בעיה. בכל מקרה, מה שיצא מכאן, אתה רואה מכאן איזה מעלה גדולה ונפלאה יש לזה שהקדוש ברוך הוא לא עושה ניסים עם בן אדם. הכל בתחת הטבע. ועל ידי זה יש לך זכות ליהנות מהמצווה. ועל זה אמר, ושבית שוויו. ראית אשת יפה תואר וחשקת בעלך לאישה. שואל רבי אברהם, אז אולי ריבון העולמים, מה הולך פה?
בונה, ראית אישה איפה תואר, לך תלמד תורה, לך תשב במים קרים. מה זה? תלך, קח אותה, צלע את הגילוח שלה, תגלח לה את הראש שלה, ואם היא יפה, יש לה פנים יפות, לא מפריע לי שאין לה שיער. שיער באישה הערבה, שערי כעדר העזים שגלשו מהר גלעד. פאה באישה הערבה. גם, או, הנה, בקטר יש הרבה פאות, לך תביא, זה כמה. תביא. אז זה, עכשיו, נו... מה עם המסכות? נכון, אל תדאג לו. הם כולם שם עם מסכה, מראות עצמם כאילו זה, הכל שם מלמטה, אקדחים, רובים, שקר. יש גם פה כמה מהם, יש גם פה. בכל מקרה, מה שמעניין רבותיי, שואל רבי אברהם, אז אולי ריבון העולמים, ראית אישה יפה, גויה, גויה, כמובן מדבר על גויה, אנחנו במלחמה, יצאנו למלחמה. ראה גויה, מה זה גויה? יצר הרע שלו נדלה כמו אש. רע, נדלה כמו אש, לך למים קרים מקווה. מה אתה עכשיו? לא, התורה מתירה לך. קח אותה, תוריד לה את השיער, תוריד לה את הציפורניים, אולי עשתה ציפורניים בדיקור מדיקור. תוריד לה את הפדיקור מדיקור, תוריד לה את השיער, שב אותה, שתשב בבית שלך בפינה על הרצפה, תאכיל אותה רק מים ולמלך, מלח ולחם צר ומים לחץ, שתפקה את אבא ואמא שלה. אלא אבו חליל, אבו אבו סמיר, אלא אבו זה, אלא אמא לא פטמה, אלא לא פטמה. והוא מתחיל לבכות עליהם, הוא מתחילה לבכות. או אם אתם רוצים אמריקאית גם, Oh my gosh, my daddy John, Oh my god, my mommy. בסדר, בסדר, נארגן לך. אז עכשיו היא בוכה, אומרת התורה, יוצא נכנס, יוצא נכנס, רואה אותה, איכס עליה, תראה, פלי האודם, פלי הבדיקור, מכוערת. הגמרא אומרת, בנות ישראל יפות הנה, אלא שעניות מנבלתן, מסכת נדרים סמכבב, ישראל יפות, עניות מנבלתן, קח קצת פדיקור, מדיקור, קצת תעשה לה פה, קצת שקר אכן, אוהב היופי, שים לה קצת שיער, קצת רונים, קצת זה, נראית פצצה, טוב מאוד, וזאת היא בדיוק הפוך, קח אותה, את כל היופי שלה, שמור אותה, שים אותה בפינה, תן לה שתישבר, אחרי שאתה רואה אותה, היא לא עושה כלום לבן אדם, דיברה תורה כנגד יצר הרע, הרואה אותה, נגעל, נמאס בה, אומר לה, לכי כבר לאומה שלך, אומרו דרו, אין לך רשות למכור אותה תחת אשר אין איתה. זה מה שכתוב בתורה. טוב, טוב, לפחות למכור אותה לשפחה, נרוויח קצת כמה ג'ובות. לא, עינית אותה, ביישת אותה, שברת אותה, תן לה ללכת לחיים שלה, עזוב אותה. אבל אם אחרי חודש ימים, שנכנס ויוצא ונכנס ויוצא וראה אותה בניבולה וראה אותה בלי פדיקור ובלי עודם ובלי כלום ומוזנחת מעלה עובש וריח כבר מגעילה ובכל זאת אתה רוצה אותה כי המוח לא עובד בכל זאת רוצה אותה לוקח אותה ובא עליה ומוליד ממנה בן מובטח לו שגם זה יצא בן זכר בן ומובטח לו שהבן הזה יהיה סורר ומורה יהיה רשע הילד הזה, סורר ומורה, יש סורר זה לעצמו, שבבניק עושה מה שבא לו, מקלל, גונב, שוחט, סורר, אין תקנה, אבל יש יותר גרוע ממנו, הוא מורה, הוא גם מלמד אחרים לעשות כמוהו, הוא מורה, בן סורר ומורה נידון על שם סופו, מה זה סופו? מורה, מה תחילתו סורר, סורר ומורה, על שם המורה, על שם סופו הוא נידון, אתה לא מתבייש גם ללמד אחרים? טוב, אתה נחש, צפה, אתה... אבל אתה תלך תלמד גם אחרים להיות כמוך? מה, אתה לא מתבייש? זה מחטיא הרבים אין לו תקנה? יבואו, ייקחו אותו אבא שלו ואמא שלו ויגמרו אותו בבית דין. על מה? על זה שלקח אשת יפה תואר. שואל רבי אברהם אזולאי, יש לו ספר נקרא בעלי ברית אברהם. אומר, ריבון העולמים, אני לא מבין מה הולך כאן. אישה, איך התורה מתירה גויה? זה לא עולה מגיהנם, דף יוטט. טוב, תגיד, העביר אותה גיור. גיור אינסטינקט, יש דברים כאלה, יש דבר כזה, היום בשביל החתונה היא עוברת גיור ואחרי החתונה יהיו לי כמה סיפורים כאלה בארצות הברית שהוא ראה איזה גויה, עכשיו יהודי התחתן עם גויה, בכל זאת יש לו קצת מצפון מה עושה? לוקח אותה, אומר לה יאללה בואי תתגיירי והיא דעתן קלה, אומרת אני מוכנה להתגייר בשבילך
ולוקחים אותה לבדין, ואם הבדין הם לא ירא שמיים, אז תחת אשר ניתה, מסדרים לו, זאת יהודיה, זו חליפתך, מועטר, אל תדאגי, כנסי פה למקווה, רואים אותה נכנסת למקווה ויוצאת וזהו. וזה חמור, אם עושים את זה, היא צריכה לרצות אותו מהאהבה לתורה, מהאהבה להשם יתברך. אני מכיר גויה אחת, מכיר, גויה אחת שהתגיירה, אחרי שהתגיירה, לא שומרת בקושי כלום. אבל התגיירת! לא, בשביל מה התגיירה? בשביל החתונה עם הבן של ההוא. אבל התגיירת, מה, איפה כיסוי ראש, איפה צניעות, איפה שבת, איפה... אז זה מה שחזל אומרים דף עין מסכת קידושין, קשים גרים לישראל כספחת. עדיף לא היו מתגיירים, עכשיו הם רק מורידים את כל הקופה של עם ישראל למטה. לעתיד לבוא, לא מקבלים גרים, זהו. אין יותר, אבל עדיין יש ניצוצות קדושה. רבי אברהם אזולאי מתרץ, מי יתיר לו לקחת את הגויה? למה התורה לא אמרה, כי תצא למלחמה, וראית סיר מלא שקצים רמסים, עם ריח, מה זה טוב? ריח של אוף בגריל, של תבלינים של פרק, ככה, משהו ספייסי, ובא לך על האוף הזה. בא לך על הסיר הזה. לא, הגמרא לא אומרת ככה. אומרת, כי תצא למלחמה, התורה, ראית אשת יפה תואר. למה היא מתירה אשת יפה תואר? איך היא מתירה? מה הרעיון? יש כאן איזה משהו, יסוד, איזה רעיון, עומד מאחורי זה שהתורה מתירה אשת יפה תואר. כותב רבי אברהם אזולאי שבחטא אדם הראשון התפזרו כל הניצוצות קדושה בעולם. כל הניצוצות קדושה. ובאותה אומה יש באישה הזאת ניצוץ קדושה ששייך לאותו חייל. והוא מתאווה אליה לא בגלל שהוא מתאווה לעריות. הפלגב דלו חזי ומזלי וחזה. המזל שלו בשמיים מתאווה אליה כי הוא יודע שיש חלק ממנו נמצא אצלה. אז מה צריך לעשות? לקחת אותה לאישה כמו שלמה המלך שהתחתן עם 1,000 נשים כדי לברר את כל הניצוצות קדושה מכל האומות. וראינו את זה אצל עמון ומואב, וראינו את זה אצל משה רבנו שלקח את בת יתרו, וראינו את כל הסוגיה הזאת זה לברר נשמות מהניצוצות שהן בעצם נשמות. כל מקום שאנחנו מוצאים אצל המקובלים ניצוץ, הכוונה נשמה. ניצוץ, נשמה, לברר אותה מהגויים ולקחת אותה ולמשוך אותה אליך. והוא לא יוכל לעשות את זה אם הוא לא יבוא עליה ולקח את הניצוץ הזה. כמו שראינו על שלמה המלך, שזו הייתה המטרה שלו, זו הייתה המגמה, לברר את כל הניצוצות האלה. בא אליה, והיה, והתגבר הטוב, שבא, אז היא תתגייר לשם שמיים, תהיה יהודיה אמיתית, והילד שיצא יהיה סורר ומורה, לא יעזור. אבל אם היא מרשעת והתגבר בערה, כותב רבי אברהם אזולאי, היא תישאר במרדה, הוא לא ירצה אותה, והחלק של הניצוץ ששייך אליו מתחבר אליו לנשמה. זה פלא עצום מה שכותב רבי אברהם אזולאי. אני נזכר עכשיו בסיפור שהייתי בניו יורק, היה איזה בחורה גויה שהתחתנה עם יהודי מירושלים, התחתנו. והיא, היה שם כמה רבנים שעושים שיעורי תורה באנגלית. גויה, גויה, נוצריה. שמה התחילה לשמוע שיעורי תורה, התחילה להתחזק ביהדות. עד שהיא ביקשה להתגייר, בעלה חילוני גמור, אמר לי, מה את צריכה להתגייר? מה את מכניסה לנו עכשיו דת לבית? מה את רוצה? טוב, התגיירה. התחילה להתחזק יותר, התחילה לחסות את הראש שלה. בעלה אמר לה, את מכסה את הראש שלך, את עפה לאבא שלך. תראה מה זה, הוא היהודי והיא עושה לו בית ספר. גמר, המשיכה, חיסתה את הראש שלה, לא דיברו. עכשיו צריך לקחת אותם שלום בית, בעיות בשלום בית, דימגויה. הם עושים שלום בית במקרה כזה של גויה עם יהודי? או לא עושים? מותר לעשות שלום בית במקרה כזה? סיפור. נו, עוד היא באה, שאלה אותי, היא לא התגיירה, לפני שהיא התגיירה, אם היא צריכה לטבול לבעלה. אז זה ודאי, גויה לא צריכה לטבול לבעלה, אבל מה איתו? היא מחתיעה אותו בנידה, אבל לגויה אין נידה. אם הוא חוטא איתה בגויה? שאלה. אה? כן. בכל מקרה בסוף גירש אותה, הלכה התחתנה עם אברך, הביאה מהאברך הזה 10 ילדים, היום היא רבנית מלמדת תורה, והוא עדיין חילוני. תראה מה זה, איזה כתרוג, קליפת, לא רוצה לחזור בתשובה, אתה רואה מה זה רשעים אפילו על פתחה של גנם לא רוצים לחזור בתשובה. הייתי בניו יורק, משה, היה שם מסכנה אחת ניסתה לחנות את האוטו. מה אני אגיד לכם? מכונית מכאן, מכונית מכאן, השאירו לה פתח כזה צר. עכשיו יש לה אוטו, בול נכנס בפתח הזה. עכשיו, עשתה סיבובים, אתם יודעים מה זה חניה בניו יורק?
יותר גרוע מבית ישראל. לא מאמינים מה זה חניה שם. אין חניות. טוב, מצאה את זה, אומרת, אני מכניסה את האוטו הזה לחור הזה, והיא מה? והיא מה? הלכה, נסתר ככה, הלכה לך את האוטו עוד הפעם, מסתכלה במראות, נסתר עוד הפעם. אני אומר לכם, רבע שעה, אני מהבית מדרש לומד, רבע שעה מהחלון אני רואה אותה, עוד פעם מכניסה, עוד פעם יוצאת עם האוטו, עוד פעם נכניסה, עוד פעם יוצאת עם האוטו. כבר די, חלס, תוותרי, לא ויתרה. בא איזה בחורצ'יק אחד מהחנות שמה, אומר לה, Mrs., can I help you? What do you need? So she told him, you know, אני לא מצליחה להחנות האוטו, I can't park. אז הוא אמר לה, give me the key, I will do it. תביא לי את המפתחות, אני אעשה את זה. נכנס לאוטו, בא ככה, פח, דפק את האוטו שמה. איזה נזק עשה נבך. אמר לה, עכשיו, התחילה לצרוח עליו, התחיל בלגן, הזמינו משטרות. עכשיו יהודים, שתיהם יהודים. ירדתי למטה, ראתה אותי, עושה לי רבי! תגיד לו, דין תורה, צריך לשלם או לא לשלם? עכשיו הוא אומר, אני עשיתי לה טובה, יאללה, שתלך לאלף ארוחות, מה היא רוצה ממני? עשיתי לה טובה, מה אני אעשה? מה אתם אומרים לה, לך חייב לשלם או לא? פשוט שכן, פשוט, זה מזיק, זה מזיק. מה זה שומר חינם? ברור שזה מזיק, חייב לשלם לה. אתה רואה, מכאן לפעמים אל תעשה טובות, אל תעשה טובות, תעשה טובות, בסוף תראה מה יוצא לך. אתה יודע לחנות, תכנה, אתה לא יודע, אל תשחק אותה עכשיו, וזה אחד שיודע לחנות. יאללה, כי תהיינה לאיש שתי נשים. יש לאיש אחד שתי נשים. מה התורה אומרת על זה? האחת אהובה והאחת שנואה. והיה הבן הבכור לשניאה, והיה ביום הנחילו את בניו, את אשר יהיה לו, לא יוכל לבקר בין האהובה על פני השנואה, הבכור, כי הבכור בין השנואה יכיר לתת לו פי שתיים. אז עכשיו יש לבן אדם שתי נשים, אחד הוא אוהב אותה, אחד הוא לא אוהב אותה. איך יודעים את זה שהוא לא אוהב אותה? כנראה מרגישים, אמרתי לכם פעם, לא היה ברור לי אף פעם מה זה שהתורה אומרת, ותומר לאה, ותקרא שמו שמעון, כי שמע השם כי שנואה אני. וואי, למה מה יעקב אבינו אמר לך לא סובל אותך? חס ושלום, יעקב אבינו יצער את אשתו דבר כזה מתוך שדמעתה מצויה ונעתה קרבה. חושן משפט סימן רש כף חת בשולחן ארוך, זה בבא מציע דף קונטט. מה, יצער אותה? שמע השם כסנו על אני ותקרא שמו שמעון. וואי, ככה קראת למן שלך שמעון זה שאת צנועה? איך היא צנועה? מה, יעקב אבינו אמר לא סובל אותך? יעקב אבינו צייר אותה? יעקב אבינו אמר, עד רבה, אם כבר צייר צייר את רחל, ככה עונים את המועקות, התחת אלוהים אנוכי, סופך שבנך יעמוד מול בניה. אבל הוא את לאה, את השנואה, איך היא שמעה שהיא שנואה? איך היא שמעה שהיא שנואה? אלא מה, נשים יודעות הכל. יפה. יפה, משה, הכל אתה יודע. בירחתי? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. נו, אז מה התירוץ? התירוץ שהוא היה בא ללאה בבוקר. היו יושבים בוקר במשפחת של יעקב אבינו. יעקב מכין קפה. בסדר? מכין קפה. בשביל לשבת ללמוד תורה. היה איש תם יושב אוהלים. מכין קפה. ראה את לאה, אמר לה, לאה, את רוצה קפה? אז אמרה לו, כן, תכין, תודה רבה. ואז הוא ראה את רחל, אמר לה, רחל, את רוצה קפה? שמע השם כשנואה אני, שמע בטונים של יעקב אבינו, איזה הבדלים כשהוא מדבר איתי ומדבר איתה כשנואה אני. לא שהוא לא אהב אותה, הוא אהב את לאה, אהב את לאה מרחל, ככה כתוב. אבל יש הרגשות, יש הרגשות שמרגישים, יש הרגשות. כי תהיינה לאיש שתי נשים, האחת אהובה ואחת צנועה. וילדה לו הראשונה בן, מי זה? ראובן, הוא הבן הבכור, הוא צריך לקבל שתיים. נו, ולא יוכל לבקר בין האהובה על פני השנואה. לא יוכל לתת ליוסף, שהוא הבן הבכור שלו מרחל, על הבן הבכור שלו מלאה. זה מה שהתורה אומרת פה. יש מי שרצה לרמוז כאן? תהיה על האיש שתי נשים. אחת זאתי השכינה, אחת זאתי לילי. אלה שתי נשים. לילי זאתי הנוקבה של סמכמם. ושכינת עוזנו זה כמובן הנוקבה דזה, דזה עיר אנפין. ואם אדם עושה מצוות, הוא מושך על עצמו את השכינה. אם אדם עושה עבירות, מושך על עצמו את לילי.
ויש לו שתי נשים, אחד שהוא מעורבב, גם עושה מצוות, גם עושה עבירות. שתי נשים. וילדו לו שתי אנשים עושות לו, זאת עושה לו סינוגורים וזאת עושה לו כתרוגים. ואחת סנועה, וילדו לו הבנים האהובה והסנועה, פירות בקדושה ופירות בקליפה, היה הבן הבכור לסנייה, למה? כי יצר הרע בא בכור, יצר הרע נכנס לפתח חטאת רובץ, איך שבן אדם נולד, בא יצר הרע שלו, מגיע בלידה. ואז לא יוכל לבקר, אין, צריך קודם כל לעשות תיקון כדי לבקר את זה. היה עליו השלום רבי צדקה חוסיין, היה פה בית כנסת שלו רחוב חגי בשנת תפרש צדיק ואב, פתח בית כנסת שמש צדקה. שבוע היה מועל, ירושלים הייתה קטנה, לא היה הרבה אנשים בירושלים, והוא היה המועל של כל הספרדים של ירושלים, גם אשכנזים הזמינו אותו, אבל בעיקר ספרדים. היה לו תלמיד אחד, רבי יעקב ססון. רבי יעקב ססון, אבא של המועל הידוע, יש היום. רבי מרדכי ססון, היום בן 80 כבר, ייבדל לחיים טובים וארוכים, עד היום הוא מל, בגיל 80, לא ידיים רועדות ולא שום דבר, שמשמור אותו, צדיק, ענב. אבא שלו היה רבי יעקב ססון, היו גרים בעיר העתיקה בירושלים, שכונה, מסכנים, היו עניים גמורים, עניים גמורים, משפחה מרובת ילדים, כלום. הרב צדקה חוסיין ראה אותו, ילד בן 14 היה אז, רבי יעקב ססון, ראה אותו, היה חיית, ראה אותו ואמר לו, בוא אני אלמד אותך למול. כי זה מה שהרב צדקה חוסיין בעצמו ידע, הוא היה המועל הראשי, אז הוא ידע למול. לימד אותו, והיה רבי יעקב חכים, יניק וחכים, טיק טק למד את מלאכת עמילה, טק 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 טק, סקלטה, דר טטה, צ'ק, יעשה כמו שצריך. היה מועל בחסד. אבל מי ייקח ילד בן 14? מועל הבן שלו, עכשיו נולד לך בן, אתה תיקח ילד בן 14? יש לי פה את הרב צדקה חוסיין, אני אקח את זה, את הזעתות הזה, עוד יגדל, יתמלא זקנו, נדבר איתו, בינתיים אפילו זקן אין, בן 14. והרב ססון, והרב צדקה חוסיין, מסכן, עליו השלום, רצה, אמר לאנשים, תיקחו אותו, הוא ילד טוב, תיקחו אותו, אמרו לא, או אתה או לא מלים. שמע את זה ככה, אמר די, אני נימדתי אותו שיהיה לו פרנסה מסכן, ייתנו לו מעטפה, שכר טרחה. לא כמו מועלים אומר לך, היום 1,000 שקל, אם לא אני לא בא, אל תבוא. מה, שולחן ערוך כתוב, שכר בטלה. לא ניתן לך עכשיו גם כמה, כמה רוצה לשים במעטפה ונגמר. נו, הגמרא מספרת, זה היה סיפור אמיתי. וכך שמעתי את זה מרבי יצחק לוי, חוסני, המועל. ואמר הרב צדקה חוסיין, מסכן משפחה מרובת ילדים, עדיף תיקחו אותו, לא רצו לקחת אותו. אמר הרב צדקה, אני רועד כבר בידיים, אני כבר מבוגר, לא יכול לעשות מילה. אבל תיקחו אותו, אני אומר לכם, זה תלמיד שלי, אני אחראי עליו. וככה שנה שלמה, הלך ילד בן 14, רבי יעקב ססון, הלך מל את כל הילדים שנולדו בהמלצה החמה של הרב צדקה חוסיין, הלך מל את כולם, אחרי שנה הרב צדקה חוסיין אמר די, עד כאן תחום שבת, מעכשיו אני נכנס לשוק, אבל הוא כבר תפס. אז ממילא כבר הזמינו אותו והזמינו אותו, ותראה מה זה מידות של הרב צדקה חוסיין שהיה אכפת לו שמשפחה מרובת ילדים יהיה לה כסף, הוריד מעצמו, הוריד מעצמו. הייתי בברית מילה, באו שתי מועלים, התחילו לריב את מי אבי הבן הזמין. התחילו לריב, איזה בושה וכלימה, התחילו לריב ביניהם. איזה דבר זה? אתם רבים, מי ייקח את הברית מילה? הוא אומר, אבי הבן הזמין אותי, הוא אומר, הסבא הזמין אותי, הוא אומר, והתחילו לריב בברית מילה, מי שיקח אותם. מה נעשה? מי ייקח את האלפייה על זה רבו? כן, מה נעשה? זה מה שיש. היה עליו השלום, אם כבר התחלתי עם סיפורים, היה, שבילך משה, סיפור אמיתי לפני 40 שנה, כאן בירושלים. היה פה בירושלים אברך אחד, היה לומד בכולל, בכולל גליציה. היה יושב לומד, סיפור אמיתי, אני בטוח אתם מכירים את זה, גם חלק מכירים את הסיפור הזה. היה לומד בכולל גליציה, והיה איזה מישהו בכולל אברך, שונא אותו שנאת מוות, נכנס לו לחיים, רק רוצה למרר אותו. כנראה האברך דידן היה בחור תמים, והיה מצליח בתורה, והיה מצליח לזכור, והוא צר העין, צורה רעה, ולא היה יכול לסבול אותו, רק היה נכנס לו לחיים שלו. מסכן פתח מרפסת, הלך אלשין ברשויות. הלך, רק התחיל מסכן, היה מספר אנשים, אלשין לרשויות. זה מספר, אין לו ניירות, בבקשה. היה
שידוכים לילדים, היה הולך והורס לו שידוכים, והיה הולך מדבר, זה משפחה רעה, לא כדאי לכם להיכנס, היו המשודכים מבטלים את השידוכים. לא ידע את נפשו מרוב צער, איך הוא נכנס לו לתוך החיים. לא ידע מה לעשות. הלך לרבי דוד בידרמן, הידוע, שהוא עוד הסבא של בידרמן הזה, אמר לו, תשתוק, תעביר על המידות. נעלבים ואינם עולבים, שומרים חרפתם, אינם משיבים, עושים מאהבה, שמחים בייסורים, יומה חף ג' פייחת שבת ולמדבב גיטין. תעביר. האלוהים יבקש את הנרדף. טוב, אמר, אבל כמה אני יכול להעביר? שידוכים דפק לי של הילדים. הלך מלשין עליי, גומר לי את החיים. כל פעם אני בא, אני נכנס אפילו לשירותים של הכולל, הוא סוגר לי את האור. משהו לא נורמלי, אני אומר לך, משהו לא נורמלי אצל הבחור הזה, מה יש לו? מה הוא רוצה ממני? אני לא עשיתי לו שום דבר, מה אני עשיתי? אמר לו, טוב, תמשיך ככה, אתה תסבול, תראה איך הקדוש ברוך הוא ייתן לך. ממנו יבוא לך הישועה. אמר, זה רשע, שורש נחש, תראה מה עשה לי. גמר אותי ואותה, הוא אומר לי, ממנו יבוא הישועה. איזה ישועה תבוא, לא רוצה, לא מדופשך ולא מיוקצך. נו, בשעה טובה ומוצלחת, הלך, הצליח עוד פעם לשדך את הבת שלו. אז מה עשה? אמר הפעם בשקט, לוחות שניות בשקט ניתנו. לוחות ראשונות שלטה בהם העין, אז נשברו. לוחות שניות ניתנו בשקט, לא שלטה בהם העין, התקיימו. אל תספרו, אמר למשודחים שהתחתנו, וזה שלא יעין הרע, אז בי, זה שידוך טוב, אל תדאגו. נו, עכשיו הוא התחייב, ככה זה אצל אשכנזים, התחייב חצי בית. מאיפה זה יביא עכשיו חצי בית? זה מסכן בקושי יד לפה. איך יביא חצי בית? אז לא היה ברירה, הלך לעשות שנורר בווינה. שם היה בית כנסת שהוא מכיר, הלך לווינה, משפחה שלו הכיר שם, אמרו לו, תבוא, נעזור לך לגייס כסף. הלך גייס כסף, גייס סכום יפה. לא עכשיו בשמיים, אבל גייס. נכנס שמה לבית מלון שאירחו אותו, בית מרזח, בית הערכה, אירחו אותו שמה, נכנס לשירותים, הוא רואה בשירותים תיק. מישהו שכח את התיק. פתח את התיק, מלא כסף, שטרות כאלה של חבילות של כסף של דולרים, של אז, אז דולר היה דולר, היום כבר ערך של הכסף עבד. ראה את כל הכסף הזה, לקח, הוציא מהתיק, הכניס לעצמו בכל הכיוונים, איפה שאפשר, נהיה לו כבר בטן ככה, הכניס את הכל, הכניס את הכסף, בא לצאת מהמלון, תח משטרה עצרה אותו. אי אפשר לצאת מהמלון. באה המשטרה, מחפשים את התיק עם הכסף. טוב, עצרה אותו משטרה, אמרו לו, מי אתה? אמר להם, לא, אני רק יוצא, אני רק נכנסתי לשירותים פה ואני יוצא. אמרו לו, מה, אנחנו מחפשים פה בן אדם שהוא גנב פה, אתה אולי יודע? היו קצת תקיפים איתו. אמר להם, האמת לא יודע כלום, מה אתם רוצים ממני? אני בסך הכל אוסף כסף, אני... אמרו לו, אוסף כסף? בוא נה, מה זה? כמויות כאלה של כסף, מאיפה הבאת את זה? אמר להם, אתם לא מכירים אותי. פתאום נהיה אריה, אדם בשביל כסף נהיה אריה. אני סוחר גדול. אמרו לו, במה אתה סוחר? אמר, אני סוחר גדול מאוד, בהרבה דברים אני סוחר. מי שלא רוצה לגלות לך, אומר, אני מתעסק בכל מיני דברים. בשביל לא לגלות לך במה שהוא מתעסק, אנשים חושבים שאנשים טיפשים. מה אתה עובד? כל מיני דברים אני עובד. עובד בעיניים. נו, אמרו לו, סוחר? אמרו לו, תביא לנו ראייה שאתה סוחר. אמר להם, תתקשרו, אני לומד בכולל גליציה פה בירושלים, תקשרו לכולל ותבררו שבאמת אני סוחר, אני מחזיק להם את הכולל. חשב, הם לא התקשרו. הלכו, התקשרו כאן לירושלים למשטרה, ממשטרה פה שלחו אנשים לכולל בגליציה, איך שהם יוצאים, נכנסים, באים להיכנס לכולל, מי פוגש אותם? השונא שלו. אומר להם, מה הבעיה? אני הראש כולל. תראה מה נחש. אני הראש כולל. אומרים לו, אתה הראש כולל. תגיד לי, יש איזה אחד, הגיע לוילנה, קוראים לו כך וכך, הוא נדלקו לו כבר כל האורות, הוא כבר עשה מחשבות, אמר, בטח הלך לעשות שנורר, לאסוף כסף. אל תתרמו לו, זה מיליונר! סוחר גדול זה! סוחר גדול, עשיר כמו קורח, מלא בכסף, שקל אל תתנו לו! הלכו, אמרו את זה למשטרה, אמרו, הנה, דובר אמת, הלך לחיים טובים ולשלום. סיפור אמיתי, זה לא סתם, סיפור אמיתי. מכאן תראה
כמה הקדוש ברוך הוא אל אמונה ואין עוול האלוהים יבקש את הנרדף. תדעו לכם, אדם עובר השפלות והוא בשקט, בהכרח מחכה לו מתנה. תזכרו את זה טוב לכל החיים ותראו שזה קורה. אדם סובל ושותק, מחכה לו מתנה מעבר לפינה. או מתנה רוחנית או מתנה גשמית, יחכה לו מתנה. אם הוא מחזיר לו, הוא לא יקבל כלום, אדרבה, יקבל העונש על זה שיחזיר לו. גדול הצועק יותר מהנצעק. אין לך נרדפים, צדיק בית בבא קמה, נרדפים יותר מטורים ובני יונה, ורק אותם הכשיר הקדוש ברוך הוא לעלות על גבי המזבח. מי עולים על גבי המזבח? רק טורים ובני יונה, כיוון שנרדפים, האלוהים יבקש את הנרדף. אפילו רשע רודף צדיק, אפילו צדיק רודף רשע, האלוהים יבקש את הנרדף, את הרשע. בגלל שרודפים. תמיד לעולם יהיה מהנעלבים ואינם עולבים, מן הנרדפים ולא מן הרודפים. תהיה נרדף, תשתוק, מחכה מתנה. לא צריך לחכות לה שישפילו אותך. מספיק אתה נכנס לבית ואשתך אומרת איזה מילים, או שהיא קמה על רגל שמאל. אלה יש להם רק רגל שמאל. אבל נגיד שהיא קמה על רגל שמאל, וזה ככה, והיא מתעצמנת, ובדרך כלל הן קצרות רוח, ואתה יודע, מודית. יש לה סעיף, קמה עם הסעיף שלה, שקט. מחכה לך מתנה, תראה באותו יום איזה מתנה אתה מקבל. ככה זה בהכרח גמור, או ברוחניות או בגשמיות, מתנה ממתינה. למי שיודע לסבול ויודע לשתוק, הקדוש ברוך הוא מגביע אותו. הקדוש ברוך הוא יעזור לנו על דבר כבוד שמו, יראו עינינו וישמח ליבנו. מי שרוצה ספרים, USB שלנו נמצא אצל אהרון בחוץ. רבי חנניה בן הקשה אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא לזכור ישראל, לבחר בא להם תורה מצוות, שימר אדוני חפץ אמץ, את כל יגדיל תורה ויאדיר. יש שם רגע מסוים, אני חושב שבא, בן המה ודבר,